כשהיינו ילדים למדנו תנ"ך. האם העמקנו בו מאז? הגיע הזמן, מגלים את הפרשה מחדש עם הרב זמיר כהן. שלום וברכה וערב טוב. נקרא את הפסוקים הראשונים בפרשת תזריע. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר וכו', וביום השמיני ימול בשר עורלתו. כידוע בתורה אין אות מיותרת, אין מילה מיותרת, ודאי אין פסוק מיותר. הפסוק הזה לכאורה מיותר, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. עם ישראל לא יודעים שצריך לעשות ברית מילה. הרי מתי הצטווינו על ברית המילה? לא במתן תורה. יש מצוות, כשקיבלו את התורה, יודעים שמהיום צריך להקפיד על כך, כמו כשרות למשל, עד מעמד הר סיני, עם ישראל אכלו הכל. מאז שקיבלו את התורה בהר סיני, ידעו שלא אוכלים כל דבר. אבל יש מצוות בודדות שעם ישראל כבר הכיר מלפני כן. מי הצטווה, מי היה הראשון שהצטווה על ברית המילה? אברהם אבינו. והקדוש ברוך הוא אומר לו שאת בנך יצחק תמול אותו ביום השמיני. עם ישראל יודע את זה. למה התורה עוד הפעם צריכה לצוות וביום השמיני ימול בשר עורלתו? אומרת הגמרא, ההדגשה היא על המילה וביום השמיני ימול בשר עורלתו. עם ישראל הרי קיבלו את השבת. אברהם אבינו לא הצטווה על שמירת השבת. אבל כשעם ישראל יצאו ממצרים, קיבלו מצווה שנקראת שבת, צריך לשמור שבת. בשבת מותר להוריד דם? אסור. יש 39 מלאכות שאסור לעשות בשבת. אחת מ-39 המלאכות זוהי נטילת נשמה, הורדת דם זה סניף של נטילת נשמה, אסור להוריד דם בשבת. היה מקום לומר, בסדר, צריך לעשות ברית מילה. אבל אם חל יום ברית המילה בשבת, היו עלולים לטעות ולחשוב, נדחה ליום ראשון, אסור להוריד דם בשבת, אז שיהיה ביום ראשון. אומרת התורה, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. ביום השמיני מכל מקום. כלומר, גם אם ברית המילה אמורה להיות בשבת, המילה דוחה את השבת. עושים ברית מילה בשבת, אף על פי שהמוהל הרי מוריד דם, ברית מילה יותר חשוב, דוחה את השבת. צריך להדגיש, דוחה את השבת לעניין למול את הבן, לא לצלם. יש בבית כנסת מהעזרת נשים באים לצלם את ברית המילה. זה רק לעניין למול, גם אסור להביא את התינוק ברכב לבית כנסת. אם רוצים להביא את התינוק ברכב לבית הכנסת, עדיף שיעשו את הברית מילה בבית, שלא יעשו בבית כנסת. אבל עצם המילה, ברית מילה דוחה את השבת. השאלה היא למה? למה ברית המילה דוחה את השבת? כאן אנחנו ניכנס קצת למסע מעמיק, מה בכלל מסתתר מאחורי השבת, ואחר כך נבין מדוע ברית המילה גבוהה יותר מהשבת. ובתוך זה יש גם סוד גדול שנוגע למפתח להנאות החיים. יום השבת שביום השביעי וברית המילה שביום השמיני, יש בזה מסרים גדולים מדוע דווקא הימים האלה נבחרו. ספירת העומר, יש לנו 7 שבועות תספור לך. בעצם יש כאן 7 סדרות של 7 כפול 7. הספירלה הזו שמתחילים מליל הסדר וסופרים עד שמגיעים לפסגה ביום חג השבועות, זה 7 כפול 7. ובכלל, ביהדות רואים שהמספר 7 נמצא בכל מקום. יש מעט מאוד שמיניות ביהדות, אין הרבה 8. אבל 7 יש המון. איפה למשל יש לנו את המספר 7? הזכרנו ביום השביעי שבת, 6 ימים תעבוד, ביום השביעי תשבות. 6 שנים תזרע שדך, בשנה השביעית, שנת השמיטה, שובתים. כמה ימים יש לנו בחג הפסח? 7 ימים. סוכות, גם 7 ימים. אישה הולכת לטבול במקווה לאחר שסופרת 7 ימים. מסיום המחזור סופרת 7 ימים נקיים, ואז היא טובלת. גבר מניח תפילין, כורך על היד, 7 כריכות. שאגב, גם כאן מרגישים את הצורת הספירלה הזו, כי הכריכה הזו לא דומה לשנייה. כל כריכה זה עוד עלייה. גם כשעושים 7 הקפות סביב הספר תורה בחג הסוכות, כמו שהיו עושים בבית המקדש, סביב המזבח, בעין רגילה נראה שדורכים על אותו מקום. אבל מבחינה רוחנית,
מעפילים. כל סיבוב זה בהיקף בקומה יותר גבוהה. גם כשהפילו את חומות יריחו, שבע הקפות, כל הקפה בקומה רוחנית יותר גבוהה, אף על פי שפיזית אנחנו רואים אותם דורכים באותו מקום. קנה המנורה בבית המקדש, גם כן היו שבעה קנים. שלושה מכל צד, וקנה שביעי מרכזי שכל הפתילות פונות אליו. רואים תמיד שהשבע יש בו סוג של מרכזיות כזו. חכמי הקבלה מסבירים כך, סוד שגם מסתתר במגן דוד. המספר אחד הוא בעצם בודד. המספר שניים לא יכול עדיין ליצור מבנה. יש, כשלוקחים שני קווים, הם אחד ליד השני. מאיזה מספר אתה יכול לומר שיש לי כאן מבנה שלם? שלוש. בשלוש אתה כבר יכול לחבר, נכון? קו אחד הוא כלום. שני קווים אחד ליד השני הם לא מתחברים. הקו שמחבר הוא הקו השלישי, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. יוצא שהמשולש הוא סוג של מבנה, מבנה שלם בפני עצמו. במגן דוד יש לנו משולש ישר ומשולש הפוך. מאחדים אותם, מקבלים את הסמל היהודי המגן דוד, שאגב כבר היה במנורת המקדש, לא רק בשבעה קנים, כל קנה היה לו למעלה את הכוס שמניחים בתוכו את השמן, מתחת הכוס היה צורה של פרח שושן, מבנה של מגן דוד. כבר במנורה, במנורת המקדש, המגן דוד הופיע, לא כמו שיש שחושבים שזה לקוח מהמזרח הרחוק, הפוך, המזרח הרחוק לקחו מאיתנו את המגן דוד. מה יש במבנה הזה של המגן דוד, המשולש הישר והמשולש ההפוך? בספר הצופן הרחבנו בזה באות זין על המשמעות של השבע והמגן דוד, אבל פה אני רוצה לגוע רק במה שנוגע לעניין שלנו. בכל העולם אנחנו חיים ורואים וחווים חומר ורוח. כל מה שאנחנו מתמודדים זה חומר ורוח. לפעמים יש מצב רוח לא טוב, מצב רוח טוב. יש שמחה, יש עצבות, ויש חומר. אדם אוכל את זה טעים, אוכל את זה לא טעים. כל מה שאנחנו חווים, חומר ורוח. מבין שני המשולשים האלה, הישר וההפוך, איזה משולש מייצג את החומר, שהוא מבנה שלם מצד עצמו, ואיזה משולש מייצג את הרוח, שהוא מבנה מצד עצמו, שלם גם הוא? המשולש הישר מצביע כלפי שמיים, כלפי מעלה, הוא מייצג את הרוח. המשולש ההפוך מצביע כלפי האדמה, חומר. בעולם יש מלחמת תרבויות. איך ליהנות מהחיים? יש גישה שדוגלת רק בחומר. לקחו את המשולש שמצביע כלפי מטה ורוצים רק חומר. מי שמכיר את הסרטים של התרבות המערבית, חומר, כסף, יצרים, תאוות, בנים, בנות, הכל בלי גבולות. אדם שנמשך יותר מדי אחר החומר, מה קורה לו? מאבד את הטעם, מפסיק ליהנות. כבר בעולם הזה לא טוב לו. לעומת זאת, יש כאלה שמקצינים לצד השני. לקחו לעצמם את המשולש ההפוך שמצביע כלפי שמיים, מנסים להיות מאוד רוחניים. עד כדי כך שמתנזרים מנשים כל החיים, כמו בנצרות הקתולית, שלדעתם לא להתחתן, זה קדושה, הפוך מהיהדות. שאם אתה רוצה להיות אדם שלם וקדוש, תהיה נשוי, ואשתך תטבול במקווה ותקיימו טהרת המשפחה, ואז הקשר שביניכם הוא קשר קדוש ונשגב, כשיש שני תנאים, נישואין וטבילה במקווה. אבל הם שם בנצרות הקתולית, אל תיגע באישה כל ימיך. זה נקרא הקצנה לצד השני, מנסים להיות יותר מדי רוחניים. או כמו הפקירים ההודים שמסגפים את גופם, ישנים על קוצים, על מסמרים, בסוף הם מתרגלים, אבל זה לא טענו גדול לישון על קוצים ומסמרים. בקושי אוכלים משהו, מסגפים את עצמם, נראים כמו שלדים מהלכים. למה? רוצים להיות רוחניים. שלמה המלך אומר, אל תהי צדיק הרבה, ואל תתחכם, למה תשומם? אל תהי צדיק הרבה, אל תהיה צדיק יותר ממה שברא אותך. אלוקים ברא אותך, אמר לך שזה מותר, אתה אל תהפוך את זה לאסור. אלה שלא נושאים נשים ומסגפים את גופם והקצינו לצד השני, הם בעצם מנסים להיות צדיקים יותר ממה שאלוקים אמר להם. אומר שלמה, אל תהי צדיק הרבה, אל תהיה צדיק יותר ממה שאלוקים אמר לך, ואל תתחכם, אל תנסה להיות חכם יותר מאלוקים. למה תשומם? אדם שמקצין אחר הרוחניות כמו השיטה הזו, הוא מגיע למצב של שיממון נפש. האדם חי בעולם, הוא צריך ליהנות ממה שאלוקים ברא בעולם. אז עומד האדם ואומר, רגע, אז מה אעשה? התרבות המערבית לוקחת אותי לחומר,
ושם רואים מי שנכנס יותר מדי לחומר, מאבד את הטעם בחיים, מפסיק ליהנות. כמו שרואים את זה, זוג שלא שומר טהרת המשפחה. בשלב מסוים כבר אין יותר טעם אחד בשני, אין את הריגושים, אין את ההפסקה שגורמת לגעגועים. אז לא רק בעולם הבא, שזה ודאי, גם בעולם הזה מפסידים את הקשר הבריא והטוב והנעים שיכול להיות ביניהם. מצד שני, מי שפורש מאישה לחלוטין, גם זה לא נכון. אז מהי הדרך הנכונה? עומד האדם ואומר, רגע, אלה לא צודקים ואלה לא צודקים, אז מה צריך לעשות? ביהדות לוקחים את שניהם וממזגים אותם. לוקחים את המשולש, שזה שלוש, מבנה של שלוש, שהוא רוחני, ומשולש שהוא גשמי, היהדות מחברת אותם יחד, ואז מה קיבלנו? את המגן דוד. אבל במגן דוד מגלים דבר מעניין. שני המשולשים הפכו כעת להיות, כמה משולשים יש במגן דוד מסביב? שישה משולשים, וחלל מרכזי, שביעי, שכל השישה עומדים ואחוזים בו. יש בזה מסר גדול. המספר 6 מייצג את עולם החומר, כי החומר מוגבל בשישה צדדים. האולם שאנחנו יושבים בו, יש בו מזרח, מערב, צפון, דרום, מעלה ומטה. שישה צדדים. החומר מוגבל בשישה צדדים. לכן, לאחר שחיברנו את המשולש הישר וההפוך, קיבלנו איזון. מה האיזון? שישה קצוות של חומר מסביב, וחלל שביעי מרכזי שהכל תפוס עליו. לכן בתורת הקבלה המספר 7 מלשון שבע. מה זה שבע? אם אני מאוזן, תמיד טוב לי. אני תמיד מרגיש שבע. 6, מלשון התנ"ך, יש בגדי 6. בגד זה חיצוני. הבגד הוא לא ממלא. מבחוץ נראה שהאדם הזה טוב לו, הנה הכל מותר, הכל הפקר. הוא הולך אחר תאוות החומר. כמו שיש בארץ, צעירים, צעירות, רואים שחקנים בהוליווד, רואים שחקניות, מקנאים בהם, יש להם חומר, יש להם תאוות. מי שמכיר את החיים הפרטיים שלהם מבפנים, איזו אומללות. נישואין, גירושין, כל אחד צריך סוללה של פסיכיאטרים ופסיכולוגים שיעמדו לרשותו. דברים לא פשוטים. בתי המשפט מלאים שם בכל התביעות ו... אמרתי פעם, יש שם שחקניות בהוליווד, רק מהבעלים שלה אתה יכול לעשות מניין לתפילת ערבית. ואנשים בעולם מקנאים בהם. מי שיכנס לחיים הפרטיים שלהם, איזו אומללות. למה? ניסו להקצין יותר מדי אחר החומר. היהדות מלמדת, תהנה מכל מה שאלוקים ברא בעולם. הוא ברא את זה בשבילך, בשביל מה הוא ברא? הוא רוצה שתהנה. אבל הוא ילמד אותך איך להכניס את הרוחניות בתוך הגשמיות. זה הסוד של המגן דוד, שיש את השבע בתוך השש, הממד השביעי. לכן שבע מלשון שבע, ושש זה חיצוניות, כמו בגדי שש. מה זה 8? 8 מלשון שמן. הספרות בעברית הרי הן כתובות בתורה, כל מילה יצוק בתוכן. מי שישים לב, המספר היחיד שהוא בלשון רבים, זה רק המספר 2. מי שיקח מ-1 עד 10, הכל בלשון יחיד, נכון? 1, 3, 4, 5, 6, 7, אבל 2 ו-2 לשון רבים, כי זה מראה את המהות הפנימית של המספר הזה, של הריבוי. המשמעות של 8 מלשון שמן. השמן הוא תמיד צף מלמעלה. לשמן יש גם משמעויות שליליות, כל דבר שלו צד חיובי וצד שלילי, אבל המעלה שבשמן שהוא צף מלמעלה. לכן 8 ביהדות הוא מעל הטבע. אין הרבה שמיניות ביהדות, יש מעט שמיניות. ברית מילה זה 8 כי זה באמת מעל הטבע. הזוהר מסביר על פי תורת הסוד למה הברית מילה מעל הטבע, אבל אפילו ברובד הפשוט, שההורים לוקחים את הילד, מגישים אותו למוהל, שימול אותו, זה מעל הטבע. כל המהלך הזה הוא מעל הטבע. אבל יודעים שזה טוב, שזה נכון, שזה אמיתי, זה חותם ברית קודש בבשרו של היהודי, מחזירים אותו לצורה של אדם הראשון לפני החטא, לפני שאדם הראשון חטא, לא הייתה לו אורלה. האדם האורגינלי כשנברא, נברא בלי אורלה. האורלה באה לאחר שאכל מעץ הדעת. אז כשמלים את הילד, מחזירים אותו לצורה של האדם הראשון לפני החטא. וכמו שהזכרנו כאן באחד השיעורים הקודמים, שצריכים להודיע לצבא, שבמקום פרופיל 97 לנימולים, צריך לעשות הפוך. כל זמן שהוא לא נימול, הוא 97. עשה ברית מילה, עכשיו יש לו צורה של אדם שלם, עכשיו הוא נהיה 100. כך על פי היהדות. ניכנס כעת יותר לעומק במשמעות של השבת, ואז נבין את העניין של המילה. שאלה מצויה שהרבה שואלים, מדוע בעצם הצטווינו על שמירת השבת?
הרי אלוקים אוהב אותנו, וכל מצווה נועדה לטובתנו, מה אני מרוויח מהשבת? למה אתה מגביל אותי? יותר כיף לי בשבת, מה אתה רוצה שאני אנוח? אז כיף לי בשבת להדליק את האור, לצאת לנסיעות, לבקר את הוריי, ואני לא מתעייף כמו בזמנם שהיו דופקים באבנים או סוגי טרחה שהייתה מצויה בימים ההם. התורה אומרת לא תבערו אש, אבל היום אפשר להעביר אש בלי להתעייף, בלי לתרוח. היום מדליקים מצת ויש אש בלי טרחה. מתניעים את הרכב, נדלק ניצוץ של אש בלי טרחה. מתג חשמלי, הבערת אש, אבל בלי טרחה. אז בעצם מה הבעיה? למה בעצם הצטווינו על השבת? השאלה הזו נובעת מתוך הבנה שכל השבת נועדה למנוחה. אלוקים ציווה שבת כי רצה שננוח. אבל זה לא נכון. המנוחה היא חלק מהשבת, אבל לא עבורה הצטווינו על השבת. יש בשבת עניין הרבה יותר עמוק. והוכחה פשוטה לכך, אם כל הבעיה בהבערת אש הייתה שלא להתעייף, אז יש פתרון פשוט, כמו בחג. מה עושים בחג? מדליקים נר נשמה מלפני החג, ואז אפשר מאש לאש בחגים, אפשר לבשל. אם כל הבעיה הייתה להתעייף, אלוקים היה אומר, תדליק מדורה קטנה לפני שבת, ובשבת, העיקר אל תדפוק אבנים. אבל בשבת לא מתעסקים עם אש בכלל, כל סוג של אש. יתרה מזאת, אם יש שבת חתן ומערכים 300 אורחים ומתעייפים ומגישים לכולם, המערכים חיללו שבת, קיימו מצווה, הכנסת אורחים, שמחת חתן וקלה, אבל הנה הם התעייפו. אם כל העניין בשבת היה רק מנוחה, היה אסור לעשות את זה. או סעיף נוסף שנמצא בשולחן ערוך, כתוב בשולחן ערוך, בחורים המתענגים במרוצתם ובקפיצתם, מותרים לרוץ ולקפוץ בשבת. בשבת צריך ללכת בעונג, לא בלחץ. אבל מי שרץ בשבת, לא בגלל הלחץ שלו, אלא כי זה הכיף שלו, יש לו תענוג לרוץ. מותר לרוץ בשבת. בחורים המתענגים במרוצתם, אם זה הכיף שלך, תעשה. אף על פי שאתה מתעייף. אז אם כך, מה בעצם מסתתר מאחורי השבת? התשובה נמצאת בפסוקים מפורשים שנמצאים בתורה, וכולנו מכירים את הפסוקים האלה מהקידוש של שבת בבוקר. בקידוש בשבת בבוקר אנחנו אומרים, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם. בפסוקים האלה בתורה, הקדוש ברוך הוא מצווה, אני מבקש שאתם תשמרו שבת. לא רק בעשרת הדיברות כתוב שמור את יום השבת לקדשו, יש עוד פסוקים בתורה שמדבר על השבת. מה המטרה בזה? למה? אז הוא אומר כך, ברית עולם. זו מצווה שאלוקים אומר שאני רואה אותה ככריתת ברית בינינו. לא על כל מצווה כתוב שזה ברית. שניים שקורטים ברית ביניהם, בני זוג מתחתנים קורטים ברית, זה סוג של מחויבות גבוהה. עמים קורטים ברית ביניהם, שלא ילחמו זה בזה, שיהיה אחדות ביניהם. לכרות ברית זה סוג של חיבור מאוד מאוד גבוה. ועל השבת הוא אומר ברית עולם. והוא ממשיך, אות היא לעולם, מה פירוש המילה אות? מה זה אות בעברית? סימן. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הסימן ביני ובין בני ישראל, שמה? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. במילים אחרות אלוקים אומר ליהודי כך, אם אתה מכיר בי שאני בראתי את העולם, ואתה לא כופר בי, אתה לא מורד בי, הסימן בינינו זה לא הצהרות. להצהיר בפה זה קל מאוד. כל בחור יכול לומר לבחורה שהוא אוהב אותה. אתה באמת אוהב אותה? לומר זה קל. איך היא יודעת אם הוא באמת אוהב אותה? אם הוא יודע להקריב עבורה, אם הוא יודע לוותר למענה, אם הוא מתאמץ בשבילה, זה סימן שהוא אוהב אותה. סתם להצהיר, אומר אלוקים ליהודי, זה שאתה אומר שאתה מאמין בי, מבחינתי זה כלום. אם אתה מאמין בי, אני מבקש שכמו שאני שבתי ממלכה ביום השביעי, גם אתה תשבות ממלכה ביום השביעי. אלה פסוקים מפורשים, כן? ושמרו בני ישראל את השבת, ברית עולם, אות היא ביני ובין בני ישראל, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, מילים ברורות. במילים אחרות, כשהאדם שומר שבת, הוא בעצם מכריז שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא. זה בעצם המשמעות של שמירת שבת, הכרזה על אמונה באלוקים. לכן הקדוש ברוך הוא נותן לשבת משקל כזה גבוה. למה דווקא זה המבחן שהאדם ישמור שבת?
נתאר לעצמנו מלך שלוקח את אחד משריו, מעניק לו סמכויות נרחבות, משווה אותו לעצמו. אתה תנהל את המדינה, אני סומך עליך, אתה קובע, אתה מחליט. מה הסיכון שכרוך במצב כזה? כמו שפרעו אמר ליוסף, רק הכיסא אגדל ממך, הכל יהיה על פיך, על פיך אישה כל עמי, אתה מנהל את המדינה, רק אני המלך. מה הסיכון במצב כזה כשמלך נותן סמכויות לאחד השרים שהוא ינהל את המדינה כאילו שהוא המלך? הסיכון במצב כזה שהשר הזה עוד יכול לדמיין שהוא המלך. מרוב שיש לו סמכויות, הוא קובע, הוא מחליט, שולט בכל. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ונתן לו סמכויות לשלוט בכל הבריאה כמו אלוקים בעצמו. פרה לא יכולה לפוצץ את כדור הארץ. יכולה לאכול קצת עשב. האדם יכול לפוצץ, יכול לבנות. גם בעולם הזה, גם בעולמות העליונים, אלוקים נתן עוצמות לבן אדם. מה הסיכון שכרוך בכך? שהאדם עם הגאווה שבו יכול להרגיש, אני אלוקים. אין מישהו מעליי. מה עשה המלך שנתן סמכויות לאותו שר? אמר לו פעם בשבוע, תגיע אליי, נכון, אתה תוכל לנהל את המדינה, אתה קובע הכל. פעם בשבוע תגיע אליי להצהרת אמונים. אני רוצה שתשב ותגיד לי, אדוני המלך, אני מכיר בך שאתה המלך, ולא שאני צריך את זה, זה לטובתך, שאתה לא תגיע למצב של מרידה, וסופך יהיה רע ומר. הקדוש ברוך הוא אומר ליהודי, נתתי לך לשלוט בכל העולם, אבל פעם בשבוע אני רוצה שתכריז במעשה שאתה מכיר בי שאני בורא עולם. איך? לא על ידי הצהרות, על ידי ושמרו בני ישראל את השבת. וכפי שהזכרנו בעבר, בעברית אין שתי מילים זהות. להסתכל ולראות זה לא אותו דבר. אישה שלבושה בלבוש צנוע, אף על פי שהיא לא אשתך, מותר לראות אותה, אסור להסתכל בה. הסתכלות בעיון, שאדם מסתכל בה איך המראה שלה, עלול להגיע למחשבות לא טובות, עלול להגיע למעשים לא טובים. אבל לראות אותה בשטחיות מותר. לראות ולהסתכל למילים שונות. גם מלאכה ועבודה, מילים שנראות זהות אבל הן שונות. מה שורש המילה עבודה? עבד. שורש המילה מלאכה? מלך. נראה תמוע. שתי מילים שנראות זהות, האחת משורש עבד, האדם שבשפל המדרגה, והשנייה משורש מלך, האדם שנמצא בפסגה. מה ההבדל בין מלאכה לעבודה? זה תמון בשורש. אדם שמתאמץ, מתעייף, תורח, מזיע, זה נקרא שהוא עשה עבודה, כמו עבד. מלאכה, אתה יוצר מציאות, אתה פועל פעולות, אבל אתה לא חייב להתעייף. אתה נותן הוראות כמו מלך ודברים נעשים, אתה לוחץ על כפתורים ודברים נעשים. זו ההגדרה של מלאכה. יצרת באמצעות פעולות שאינן כרוכות בטרחה בהכרח, אבל עבודה זה תמיד עם טרחה. כעת נשאל את עצמנו, כשאלוקים ברא את העולם, מה הוא בעצם עשה? מלאכה או עבודה? הוא התעייף או לא התעייף? לא התעייף. אצל אלוקים לא שייך עייפות, בפרט שברא את העולם בדיבור, בעשרה מאמרות נברא העולם. לכן התורה מדייקת, כי בו שבת מכל מלאכתו, לא כתוב עבודתו, כי הוא לא עשה עבודה, הוא עשה מלאכה. על אותו משקל הוא אומר ליהודי, כשאני רוצה שתשמור שבת ותשבות כמו שאני שבתתי, מה הוא אומר לו, איך תעשה את זה? לא תעשה, בעשרת הדיברות כתוב על שבת, לא תעשה כל מלאכה, לא כתוב עבודה. כי עבודה בשבת לא במובן של לפתוח חנות, במובן של להתעייף, להזיע, אם זה הכיף שלך תעשה, מותר לעשות עבודה בשבת. האיסור הוא מלאכה. אסור לך לעשות מלאכה, בזה אתה מכריז שאתה מאמין בבורא עולם. לכן יש לנו 39 מלאכות שאסורות בשבת. אדם שלוחץ על המצת, מדליק אש, תניע את הרכב שם, לוחץ על המתג החשמלי, הוא אמנם לא עשה עבודה, הוא לא התעייף, אבל הוא עשה מלאכה. מותר או אסור בשבת? אסור. כי בזה האדם מכריז שהוא נאמן לבורא עולם כשהוא שובט ממלאכה ביום השביעי. לכן השבת חשובה יותר מיום הכיפורים. המשקל של השבת הוא יותר מיום הכיפורים. למה? כי על כיפור אלוקים לא אמר זה המבחן אם אתה מאמין בי שאני בראתי את העולם או לא. על שבת הוא אומר זה המבחן. לכן בעם ישראל כל כך מקפידים על שמירת השבת, וכעת נתחבר למספר של השבע. למה דווקא ביום השביעי? כי השבת מכניסה רוחניות בתוך הגשמיות. כל השבוע האדם עובד, זה חומר, שש זה חומר. ביום השביעי תשבות, כך גם בשדה, שש שנים תזרע שדך, בשנה השביעית תשבות.
האדם מכניס רוחניות בתוך הגשמיות. לכן גם השבת היא מקור הברכה. זה הסוד של המספר 7, גם טהרת המשפחה, כשאישה טובלת לאחר ספירה של 7 ימים, מביאה על עצמה שפע רוחני, מביאה על משפחתה שפע רוחני. השבת עצמה מביאה ברכה בכסף. סוד האיזון שבין חומר לרוח מביא את האדם להנות בעולם הזה. זו גם הסיבה שאם יאמרו לבן אדם שיפרוש מאשתו כמה חודשים, יהיה לו מאוד קשה. אבל אם אומרים לו לאחר הימים הלא נקיים, 7 ימים אתם אסורים במגע ואז היא תובלת, הוא יגלה שהוא בעצם מרוויח חיי איכות בעולם הזה, לא רק בעולם הבא, גם היא וגם הוא. אישה שרוצה שבעלה יהיה נאמן לה ולא יתחיל לחשוב על נשים אחרות, שתבקש מבעלה, אני רוצה ללכת למקווה לשמור על טהרת המשפחה. כי הבעיה הזו, כמו שכתוב בגמרא, היא בעיה גברית. אישה גם יכולה לעשות שטויות, אבל בגמרא כתוב, אדם רגיל באשתו וקץ בה. לגברים יש יותר בעיה, חיים עם אישה אחת, עולים להתחיל לחשוב על שטויות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לאישה, טהרת המשפחה זה תלוי בך. כי אם הבעל יאמר לאשתו שכעת אסור לו לגוע בה, הוא לא רוצה לגוע בה, אם זה היה תלוי בו, עניינים שמשתנים בגוף שלו, היא הייתה נעלבת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? סידר את כל העניין של טהרת המשפחה שהיא תקבע ולא הוא. הכל הולך לפי המצב אצלה. כשהיא רומזת לבעלה או שאומרת לו שעכשיו היא במצב שאסורה במגע, אז הוא יודע שאסור לו לגוע בה. היא לא נעלבת, כי היא אמרה לו. בימים הראשונים קל לשניהם, כי עד עכשיו היו מותרים. אבל כל יום שעובר הגעגועים הולכים ומתרבים, הולכים ומתגברים, כשזוג שומר טהרת המשפחה כהלכה. כהלכה זה אומר שאין שום מגע פיזי ביניהם. מבחינה נפשית, הגבר נדרש להעניק לאשתו יותר בימים של האיסור מאשר בימים של ההיתר. אוזן קשבת, תמיכה נפשית, עידוד, לטייל ביחד, להרגיע, לשמח אותה, אבל פיזית אסור לו לגוע בה. כשהיא חוזרת מהמקווה, אומרת הגמרא, חביבה על בעלה כשעת כניסתה לחופה. שוב רואים שהשבע נותן איזון בין חומר לרוח, ואז בעולם הזה מרוויחים יותר. כי באמת אם ניקח זוג ששמר טהרה וזוג שלא שמר, הגיעו לסוף החיים, נניח על כף המאזניים מי נהנה יותר, נגלה שהזוג ששמר נהנה יותר. הזוג שלא שמר מרוב כמות איבד את האיכות, כבר אין להם טעם אחד בשני, הזוג ששמר יש לו איכות הרבה יותר גבוהה בעולם הזה. וכך גם בשמירת השבת, כששומרים את השבת כהלכה, כמה הורים כאובים על כך שילדיהם בערבי שבת יוצאים למסיבות וחוזרים לפנות בוקר, וההורים לא יודעים איך הילד יחזור, עם אלכוהול, עם סמים, עם סכין, מי יודע מה, לאיפה יגיע במקומות. אבל אם מראש הבית בנוי ומושתת על שמירת שבת, אז יודעים ששבת זה שבת. הדלקת נרות, הבית נכנס לאווירה אחרת של רוגע, של שלווה. האוכל מוכן על הפלטה, שעון שבת מקבה ומדליק את האור, השולחן ערוך, יש סבלנות לילדים, האישה יושבת איתם, הם יושבים איתה, הבעל חוזר מבית הכנסת, קידוש, סעודת שבת עם האוכל הכי טעים, חוגגים אירוע בתוך הבית. כל המסלול הזה של 24 שעות של מנוחה, שיעורי תורה, שירים, אחדות המשפחה, עכשיו מדברים עם להתיר את התחבורה הציבורית בשבת. יש מפעילים לחץ על שר התחבורה, שיפעיל תחבורה ציבורית בשבת. חושבים שנלחמים בדתיים. הדתיים ימשיכו את החיים שלהם כרגיל. מי ינזק מכל זה? כל אותם אלפים שיצטרכו לעבוד בשבת, שעוד, גם אם הוא לא היה דתי, אבל לפחות עד היום היה יושב עם המשפחה בשבת, כמה זה בונה את הקשר, שילדים רואים את ההורים, שיש יום בשבוע שאפשר לשבת עם אבא, לדבר איתו, בפרט אותם שגם אם לא שומרים שבת כהלכה, אבל לפחות יש קידוש, סעודת שבת, שירים, דברי תורה על השולחן, שיח ליד השולחן, אוכל טעים של אמא. הזדמנות פעם בשבוע לדבר יחד בקידוש, אבא שר אשת חיל מי ימצא. כמה זה יפה שילדים שומעים את אבא שר לאמא. איפה יש בעולם דבר כזה, חוץ מעם ישראל, שגברים נשואים שנה, שנתיים, 20 שנה, 50 שנה, ועדיין הוא שר לאשתו פעם בשבוע ליד שולחן ארוך עם מפה לבנה ונרות דולקים. ליד הילדים. זה רק בעם ישראל, הילדים לא טיפשים, מבינים עברית. שומעים איך אבא אומר לאמא, רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. זה אחרת. ואחר כך כל השבת, האווירה המיוחדת הזו. סיפרו לי אנשים שהתחילו לשמור שבת רק בשביל המשפחה, לא בגלל שהם דתיים גדולים. אבל האנשים האלה, אם יתחילו לחייב אותם לנסוע בשבת, בגלל שהוא צריך להפעיל, הרי תחבורה ציבורית בשבת, זה אלפי, אם לא עשרות אלפי עובדים.
לא צריך לרחם על המשפחות שלהם, ואם פותחים קניונים וחנויות וכדומה, זה גורם לתחרות. אם יש בעל סופר שהקניון שלידו פותח בשבת, הוא נכנס לניסיון, אולי גם אני אפתח, שלא אפסיד לקוחות, ילכו לי לשם. חוץ מעצם העניין שמדינה יהודית צריכה לשמור על צביון יהודי, עם ישראל הנחיל לכל האנושות את השבת. כל מדינה שיש לה איזה פרופסור שימציא איזה תגלית, קיבל פרס נובל, איזה תרופה, מנפיקים בול על עם התמונה שלו, את ביתו הופכים למוזיאון, למה יש כבוד, זה הביא כבוד למדינה. עם ישראל נתן לכל האנושות את היום השביעי כיום של מנוחה. הרומאים היו קוראים לנו העם הבטלן. עד לפני 2000 שנה, חוץ מעם ישראל, כולם היו כמו הסינים של היום. עובדים 365 ימים בשנה, אין מנוחה ואין הפסקה. עם ישראל לימד את כולם, יום בשבוע, תן מנוחה לעובד. גם אתה מעניק לו יותר טוב, שיהיה לו רגיעה, וגם אתה מרוויח פריון עבודה, הוא יעבוד יותר טוב אפילו. אז עם ישראל שלימד את כל האנושות, אז פה אצלנו השבת צריכה להיות בפרסיה, ככה פרוצה, מי שבביתו, בחיים הפרטיים שלו, עצוב מאוד, אבל מה נעשה? אבל זה דבר שבאמת מי שבידו להשפיע ולחזק, שלפחות בפרהסיה שמירת השבת תישמר כמו שהיא, זה דבר גדול. כל אדם ששותף בעניין הזה זוכה לדברים הרבה. נמצא בסיכומם של דברים, השבע הוא שילוב בין חומר לרוח, לכן הוא הדגל של עם ישראל. המגן דוד של עם ישראל זה הדגל. המספר שבע, ככה אדם שבע כל החיים, מאושר, יש לו את השילוב ואת האיזון בין החומר לבין הרוח. השמונה יש רק מעט ביהדות, אבל במקום שיש את השמונה מעל הטבע, הוא גובר על השבע. שמיני עצרת באמת, תשים לב שהוא פסגה של כל החגים כולם. החגים במעגל השנה היהודי מתחילים מניסן. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. פורים וחנוכה הם חגים שחכמים תקנו, אבל החגים של התורה זה מתחיל מפסח, עובר לשבועות, ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות. אחרי סוכות, שוב הגענו לפסח. אז לאחר שסיימנו את המעגל של כל חגי השנה, ביום שמיני עצרת, שהוא כבר מעל הכל, הוא כמו הכותרת, הוא כמו הגג. האות ח', מי שאוהב גם את סוד האותיות, איך שכותבים אותה בספר תורה, יש גרסה של ו' מול ז' ומעליהם כמו גגון. איך שכותבים את האות ח' בספר תורה, ויש שכותבים עוד זין, לידה עוד עוד זין, ומעליהם כמו גגון. העוד זין, כידוע, היא עוד של מלחמה, עוד של מאבק, כמו כלי זין, כלי נשק, מאבק ומלחמה. אלה שני כוחות מנוגדים גם כן, של חומר ורוח. והעוד ח' שזה השמונה, זה הגג שמחבר בין שניהם, מביא את האדם למקום יותר גבוה. כל דבר ביהדות יש בו את העומק שבו, את הסוד שבו. אבל נמצא בסיכומם של דברים, אדם שבאמת לוקח לעצמו את סוד האיזון הזה בהנאות החיים, מחבר לעצמו את החומר ואת הרוח על פי הוראות יצרן. האדם מצד עצמו לא יכול לדעת את הגבולות, איפה לעצור בכל דבר. אבל כשהיצרן מלמד אותו, זוכה לחיים טובים ומאושרים גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. ונסיים בברכה לכל הציבור שנמצא איתנו, לכל הציבור שצופה בנו, בכל מקום, שהשם ימלא משאלות לב כולם לטובה ולברכה, בבריאות איתנה, פרנסה טובה, חיים טובים. הרווקים והרווקות שעדיין לא נשואים, שהדברי תורה יהיה להצלחתם, שיקימו בקרוב בתים נאמנים בישראל בעזרת השם, מי שזקוק לילדים, שיפקדו זרע קודש של קיימה, ושהשם ישמור את חיילי ישראל בכל מקום שהם, שיהיו בריאים ושלמים וחזקים ברוחניות, בגשמיות, בחיים טובים ולשלום.